איך נהיים עשירים? אז אומר הרב הקדוש מברסלב, ויאמר השם אל משה, פסו לך שני לוחות אבנים. אמרו רבותינו, מה זה פסו לך? הפסולת תהיה לך. הוא אומר הרב, ומשם נתעשר משה. כותב רש"י, משם נתעשר משה. אז אומר הרב, אומר רב הקדוש מברסלב, שבכל מקום שתראה איזה פסולת, יהיה שלך. תתלה את הפסולת בך. אתה רוצה להיות אדם עשיר? אתה רוצה לאהוב את התפילה? אוהב כסף, לא יסבע כסף. אוהב מצוות, לא יסבע מצוות. להיות עשיר. אתה רוצה להיות עשיר? כל פסולת, כל קלקול, זה אני השם, זה שלי. זה אני השם. הילד מתחצף לאמא שלו, זה אני השם. אני השם שמתחצף אלייך. חזרה המשכנתה, אני השם, רק אני השם. לא את השם, מה פתאום את השם? אפילו שאת בזבזת הרבה החודש, אבל אני השם. רק אני השם. דיברתי הרבה לשון הרע, מזונותיו התמעתי, התמעתו המזונות. כל תקלה, כל פסולת שיש, אני השם, אני השם. הפסולת תהיה לך. תיקח את הפסולת תמיד. אשתך נובחת ברכת מזון כמו שצריך, אני השם, אני השם. אם אני הייתי מברך ברכות כמו שצריך, גם היא הייתה מברכת כמו שצריך. אני לא מברך ברכות כמו שצריך. אני מזלזל באשר יצר, אני... זה משפיע עליה גם. רק אני השם. כשאתה מדבר את דיבור החול בשבת, אני השם, זה אני השם, הכל אני השם. זה לא יהיה השם, זה אני השם. אם אני הייתי אוהב יותר את השבת, יותר לומד, יותר עובד את השם בשבת, יותר נינוח בשבת, יותר שמח בשבת, אז היא הייתה שומרת שבת גם כן. פסולת, כל פסולת בעולם שלך. מזה תעשר משה. זה אתה תהיה מיליארדר. גם רוחנית, גם גשמית. איך הכסף, איך הזהב, איך אהבת השם, איך המצוות, איך המטען רוחני גדול יהיה לך. למה? אתה לוקח את הפסולת אליך. אני הבעייתי. אני הלא בסדר. אני המקלקל. אני הורס. אומר הרב, ועל כן משה רבנו, שהייתה בו מידת הענווה, היה נראה לו שכל הפסולת היא שלו. ועל ידי זה נתעשר משה, כי עיקר העשירות היא, דעת קנית, מה חסרת. זה הדעת. אני השם. הפך, היצר רע שאומר לך, אתה רואה מה עושה לך אשתך? אתה רואה איך המנהל רע אליך? אני השם, הוא רע אליי, אני השם שהוא רע אליי. למה הוא רע אליי? אני השם. למה הוא רע אליי? כי אני השם. אני כל היום מתלונן, אין לי הכרת הטוב, אין לי. כל הולך לתלונות בפה. אדם יבדוק את עצמו, אין שעה ביום שלא מתלונן. אין שעה עגולה ביום שאתה לא מתלונן. הרב הכי גדול בעולם, יבדוק את עצמו, אין שעה ביום שאתה לא מתלונן. אין שעה. פה אתה מתלונן על הפקקים, פה אתה מתלונן על מזג האוויר, פה אתה מתלונן על זה שמפריע לך, פה אתה מתלונן על זה ש... זה שמעריך בתפילה, פה אתה מתלונן על הילדים שהם נודניקים, מפונקים. כל הזמן אתה מתלונן. מה אני מתלונן כל הזמן? אז הקדוש ברוך הוא הביא לי גם בן אדם שיעשה לי רע. אני לא יודע להכיר טוב על השם. אדם מתלונן על מי הוא מתלונן? הוא לא מתלונן על הפקקים. הוא מתלונן על השם. אם יש פקקים הוא מתלונן, על מי הוא מתלונן? על השם. כי לא עלינו תלונותכם, כי על השם תלונותכם. אתה כתוב אומר, אתה לא מתלונן עליי. אתה מתלונן על השם.
לא היה להם באים במדבר, מתלוננו. אמרתי, לא מתלונן על אתם, מתלונן על השם, מה אתה רוצה ממני? אם אין לך מים, אתה מתלונן על השם. אם אין לך חשמל, יש הפסקת חשמל, אתה מתלונן. אתה מתלונן על השם. אתה לא מתלונן על חברת חשמל. אני אגיש תלונה. תלונה למי? נגד השם זה. הכל השם עושה, מה זה? על מי אתה מתלונן? על הקדוש ברוך הוא אתה מתלונן. אז אומר הרב הקדוש מברסלב, מי שרוצה להיות אדם עשיר, צריך לקחת תמיד את הפסולת אליו. אני השם, אני השם. בגללי, בגללי קרה הדבר הזה. עיפו את היד מהבית ספר, לא הכין שיעורי בית, אומרים לשתוע את השם, התורה לא ישבתי איתו על שיעורי בית. לא, אני השם. אני השם. באתי מאוחר תפילה הבוקר, הנה, השם עיף את הילד מהבית ספר. פוקד עוון עבוד על בני. הנה. הנה, קראנו השבת, פוקד עוון עבוד על בני. בגללי. כן, זה תמיד אדם יהיה מיליארדר, אומר רבי נחמן מברסלב. משם מתעשר האדם. לוקח את הפסולת. באמת כותב השם ישמואל מסוכות שוב. בא משה רבנו, אמר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אני השם שהם עשו עגל. אתה רואה אותם רוקדים לעגל, הולכים לעריות, הולכים לזה, אני השם, הכל אני השם. למה אתה השם? אמר לו, תראה השם, אתה באת, אמרת, שניתן להם את התורה ביום ו' בסיוון. אני קצת הייתי יותר חכם ממך השם, ואמרתי בוא נוסיף עוד יום אחד. ניתן להם את התורה ביום ז' בסיוון. ואז עברו 40 יום, עליתי להר סיני, נגמרו 40 יום בתת ז' בתמוז. אומר השם ישמואל, זה כבר אחרי מילואה של הלבנה. זה חסרונה של הלבנה, תת ז' בתמוז. הלבנה מתחילה להתמעט. רבנו הרי אומר, ה-15 ימים הראשונים של החודש יצרה הוא חלש. 15 ימים האחרונים של החודש יצרה הוא חזק. למה? חסרון הלבנה יצרה יותר חזק. לכן הרמ"א כותב, אין עושים נשים אלא במילוי לבנה. מתחתנים רק בחצי הראשון של החודש. משתדלים. הראשון, מ-א' בחודש עד ט"ו. לא, תתחי חודש הבא, לא נורא. למה? אחרי חצי החודש, נהיה מזל לא טוב, יצרע שולט. ככה הרמ"א כותב, ביורי דעה. חוץ מחודש אדר, אומר השדה חמד, חודש אדר זה גם לפני, גם אחרי זה בסתר. רק חודש אדר. אבל כל החודשים, החצי השני של החודש, זה השליטה של הסתרה אחרה. אל תעבור דירה אחרי תדבב לחודש. הכל בחצי הראשון של החודש. אז אומר משה רבנו לקדוש ברוך הוא, כך אומר השם ישמואל. השם למה הם עשו עגל? ממרים הייתם עם השם מיום דעתי אתכם. אני הכנסתי את הדעת שלי, הוסיף משה מדעתו, ואמרתי אני יוצא חכם מהשם, ואני אוסיף עוד יום אחד, ואז במילד תורה ניתנה בזין בסיוון, עברו 40 יום, מתי ירדתי? תזיין תמוז, ואחרי חצי החודש, הם לא יכולו להתגבר על יצרה. אבל אם התורה הייתה ניתנת בו' בסיוון, 40 יום היה נגמר בט"ו בתמוז. יכלו להתגבר על יצרה. כי מי השם? בונו שלם, אני השם שהם עשו עגל. לכן תמחק אותי. תמחק אותי. זה עבודת השם. יש קלקול, אני השם. אני השם. היה אוכל לא טעים בחתונה, אני השם. מה אתה השם? אתה הכנת את האוכל? אני השם, אני הייתי ירא שם, היה אוכל טעים. היה אוכל טוב. אני השם, הכל אני השם. תראה איזה מיליונר אתה תהיה. איזה עשיר אתה תהיה. בשלי, הסערה הזאת. יש סערה, אני גורם לסערה הזאת. אני גורם לצערות האלה. בונים איזה גשר בשבת, אני השם, רק אני השם. בגללי בונים את הגשר הזה בשבת. למה אתה השם? היית, היית פעם בתל אביב? לא, אני מתעצבן בשבת, אני כועס בשבת, אני מתעצב בשבת, אני עצוב בשבת. חייל את השבת. אז מסכנים, הם בונים גשר בשבת. אני השם.
אם אני לא הייתי כועס בשבת, לא הייתי מתעצב בשבת, לא הייתי מחלל את השבת, אז הם לא היו בונים גשר בשבת. כי למה הם בונים גשר בשבת? אני אשם, אני אשם. כשרבן אומר, הם עובדים מעגל, אני אשם, ריבונו שלנו, אתה אומר, אני אשם. כך אומר, השם ישמעו אל יסוח עוד שם. אומר הרב ככה. אומר הרב, הנה משה רבנו אמר, ממרים מאיתי מה שם הם דעתי אתכם, בתוכן כוונת משה רבנו, ללמד עליהם זכות לפני השם, שמה שהייתם ממרים עם השם, יום דעתי אתכם, אני החייב בדבר, שאוספתי יום אחד מדעתי, וזהו מיום דעתי אתכם, ולכן באתם לאותו המעשה, שקלו 40 יום ב-16 בחודש, אחר חצי חודש, זמן התגברות הסתרה אחרה. ואז עשו מה שעשו, כי אחרי חצי החודש, הוא תגבור את הסתרה אחרה, רחמנא ליצלן. אבל אילו הייתי עושה לפי דעת השם, היה קלה חשבון 40 יום ב-ט"ו לחודש, דקאי מעשי הרע בשלימותה ואין כוח לחיצוניים. אם זה היה ב-ט"ו בחודש, לא היה לו כוח לשטן לבלבל את העולם. איך השטן בלבל את העולם? גילה לי, אני חשבתי שאני, אני חכם. ריבונו של עולם, הם עמך ונחלתך. כתוב במדרש תנחומה שמשה רבנו מת, תנחומה והתחנן, התחיל הקדוש ברוך הוא לבכות. מה הוא בכה? מי יקום לי עם הרעים? מי יהיה עם הרעים עכשיו? לא מי יהיה נגד הרעים. מי יקום לי עם מרעים? מי יתייצב לי עם פועלי אבי? מי יהיה עם החוטים? מי ידבר על החוטים עכשיו? מי ידבר על החוטים? משה רבנו תופס את החוטים, דבר עליהם. את החוטים, משה, מה אתה רוצה מהם? מה אתה? מה שלם, אתה השם, אתה עשתה להם כסף, זה, מה אתה רוצה? שלא יעבדו את העגל? אתה השם, ריבונו של עולם. היה אצלי יהודי יום שישי בבית, אומר לי, ערב אני מתחיל לשמור שבת השבת. תגיד לי, מה צריך לעשות? אמרתי לו, למה? מה קרה? אומר לי, הייתי בתאילנד. איך הוא אומר? איזה עיר אמר לי את השם שלה, לא יודע. היה לי טלפון, כל הכרטיסי טיסה שלי שם, כל הזמנת מלון שלי, הכל שם בטלפון. הטלפון נאבד לי בתאילנד, אין אני קק. אין מכיר ואין עוקמה, אין מכיר, עבד מנוס ממני. אין, בלי טלפון הזה, הכרטיסי טיסה, הכל על הטלפון. אני נמצא בארץ, זה הרע לא יודע כלום עכשיו, אין כלום. אין כסף, אין כלום. אומר, אמרתי, השם, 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 אם אתה מוצא לי את הטלפון הזה, אני מבטיח לך, השם, אני בא לארץ שומר שבת. אומר, רב, אני בא לעוד לרכבת שם באיזה עיר, פתאום אני רואה את הטלפון שלי מונח לי איזה פה. כאילו איזה מהלך בא הביא לי, שם לי אותו שם. באתי לארץ, אני שומר שבת. אמרתי, ריבונו של עולם, אתה רואה, אם אתה עושה להם ניסים, כולם ישמרו שבת. אם תאבד להם את הטלפון, תמצא להם אותו, כולם ישמרו שבת. זה משה רבנו אמר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, מה אתה רוצה? אתה עובדים עגל? אתה אשם. די זהב. נתת להם פה תנאי מחיה הכי טובים בעולם, שועממים כל המסכנים. שמת להם כסף, זהב, אבנים טובות. משל לאבא שלקח את בנו, תראה לו כיס של דינרים, ועמיד אותו ליד קופה של הפרוצות. מה יעשה ולא יחטא הבן, תגיד לי? איך ילד לא יחטא? מה אתה רוצה ממנו? הקדוש ברוך הוא נפטר, משה רבנו נפטר, אומר הקדוש ברוך הוא, מי ידבר על החוטים? מי יקום לי עם המרעים? מי? מי יתייצב לי מהפועלי אבן? מי? רק כתוב בתנחומה. משה רבנו אומר לה, שם, אני הבעייתי פה שם עשו עגל. אתה צריך להרוג אותי, לא אותם. אני הבעייתי פה. נראה, אדם אשתו הולכת לא בצניעות. אני הבעייתי, זה לא היא בסדר גמור. לא, תראה, הרב, הולכת בגדים צמודים, אני הבעייתי. אחד בא אמר לי, הרב, אשתי כל היום ברחובות, מה? כל היום ברחובות, מחדר כושר, לזה, לזומבה, מהזומבה לזה. היא כל היום ברחובות. היא באה לבית לפעמים לשאול מה שלום הילדים. וחרדית. אומר, איזה חיים יש לי, מה זה? מי השם? אתה השם. פסולת שלך. פסולך. למה אני אשם? אתה בורח מבית כנסת, אני בית מדרש. היא בורחת מהבית.
חזל אומרים, שרה אמנו הייתה באוהל וישוע בן נון היה באוהל. אם אתה תהיה באוהל כמו ישוע בן נון, אז שרה אמנו תהיה באוהל בבית. אתה בורח, אז היא בורחת גם. אתה תהיה בסדר, היא תהיה בסדר. אתה לא צריך לדבר איתה אפילו. לא צריך להעיר לה. אומר רבי נחמן, כל הפסולת תהיה שלך, תדע לך. פסול אחד, אתה רוצה להתעשר? כל הפסולת היא שלך. שלך. מה אדם אוהב? לזרוק את הבוץ החוצה, הנה זה, זה, זה. זה החברה הזאת שהכירה אותה, היא לקחת אותה, היא מסיתה, היא מדיחה ומסיתה. אני אעשה לה פיצ'קווילים, אני... הנה זה, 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 הרב הזה, הוא אמר לה, הוא נתן לה את האישור, זה הרב הזה, הוא השם. לא. פסולך, כל פסולת שבעולם תהיה שלך. שלי, זה בגללי, בשלי השערה הזאת. אני בעייתי, אני לא בסדר. אז הוא אומר, אדמו"ר מסוכות שוב. ולכן מחמד שאי אפשר לאדם להשיג רצון הבורא, תכליתו כי טיב אתה חסרו מעט מאלוהים, ודרשו על משה רבנו. שלא הבין תכלית רצון הבורא, ברוך הוא, משה רבנו אומר, אני השם. הוספתי עוד יום אחד. מאמרים, הייתם עם השם, למה? מיום דעתי אתכם. אחרי שאני הכנסתי את הדעת שלי בתוך רצון השם. מיום דעתי אתכם, אוספתי עוד יום אחד. אז הנה, היה גלגול הגדול הזה. תראה מה הוא לא חיפש כדי להסיר את האשמה מהחוטאים, להשים את האשמה עליו. מה הוא לא חיפש? איפה הוא לא חיפש? איפה הוא לא נבר? רק להסיר את האשמה מהחוטאים. אין אשמה על החוטא, אשמה עליי. אני הבעייתי. אני הלא בסדר. לכן, כל יהודי צריך לדעת שזה קלקול. מה אני זורק בוץ על אחרים? אצלי הבעיה. אני לא בסדר. אם אני אהיה בסדר, כל איזה אדם, המנהל יורד לי לחיים, אני לא בסדר. אם אני הייתי עובד השם, הכל היה אחרת. זה יורד לי לחיים. אם אני הייתי עובד את השם, באמת, כמו שצריך, עבד את השם, חשק, עם רצון, שמחת הלב, שאיפות, רצון, ריבונו של עולם, רצונות שיהיה לי. מה זה המנהל הזה היה? היה מאוהב בי. היה מאוהב בי. אני לא עובד את השם, אז הנה, הקדוש ברוך הוא מביא את זה. מביא את הדברים האלה. לכן אומר רבי נחמן הקדוש, שמשה רבנו אמר, ריבונו של עולם, תראה, אתה כתבת בתורה, שחמת מלך מלאכי מוות ואיש חכם יכפרנה. כשיש מלאכים של המוות של הקדוש ברוך הוא, יש עוונות שמגיע עליהם מוות, איש חכם בתורה, בטל אותם. יכפרנה. מה זה איש חכם בתורה? חוכמה מאין תימצא. ושהוא מרגיש שהוא אפס, הוא כלום בעולם הזה. כלום. הוא רואה חתול, לא אומר זה יותר טוב ממני. מה הוא אומר? הוא רואה ג'וק, אומר הג'וק הזה, עושה נחת רוח לשם יותר ממני. אני עוד מימי לא עשתי נחת רוח לשם. מימי לא עשתי נחת רוח לשם. זה עין. לא קיים בכלל. אז אומר לו משה רבנו לקדוש ברוך הוא, תשמע. אם אני יכול לבטל את הגזרה מעליהם, מוטב. אם לא, אם עין, אז אני לא עין. אז מחיין עיניים מספרך, אז למה אתה שם אותי בספר שלך? אני לא חכם אמיתי אם ככה. אני חכם מזויף. אתה צריך למחוק אותי. אם אני לא עין, ואני לא יכול לחפר את החמת מלאכי מוות, אתה צריך חייב למחוק אותי מהספר שלך. אתה לא יכול להשאיר אותי בספר שלך. איך? איך אתה משאיר אותי? קוראים אותי משה, משה, משה. אני לא חכם אמיתי. ההסתכלות של משה רבנו, תדעו לכם. כל זה התורה מלמד אותנו. איך הקדוש ברוך הוא רוצה שנסתכל? על מי? על חוטאים.
חוטאים. מה הקדוש ברוך הוא רוצה שנסתכל? סתם, משה רבנו ירא מימנה. רועי נאמן, מה זה רועי נאמן? איזה נאמן. הוא אומר רבי עובדיה, זפורנו הקדוש. אין תרצה לשאת חטאתם, אין לא תרצה מחה את כל הזכויות שלי ושים לחשבונם. מה שתסלח להם, אם לא תסלח להם, קח את כל המצוות שעשיתי השם. 80 שנה אני עובד אותך, קח את הכל תן להם. אל תשאיר לי כלום. 80 שנה אני עובד אותך. 80 שנה אני נאמן לך השם. קח הכל תן להם. אל תשאיר לי כלום. למי? ויקומו לצחק, רוקדים לעגל. תן להם את הזכויות שלי, השם. תן להם הכל. אתם מבינים? מה רצון הבורא ברוך הוא? מה רצון הבורא ברוך הוא? ולכן כותב רבי שלמה מרדומסק, מפני מה זכה משה למאור פנים? למה זכה שהפנים שלו קורנות? לפי שהיה מתענח על כבודם של ישראל, היה כואב לאורו יהודי סובל, השם למה הוא סובל היהודי הזה? למה הוא סובל? מה זה למה הוא סובל? יש לו עוונות? מה זה יש לו עוונות? אתה אבא שלו, צריך לדאוג שהוא לא יסבול השם. רבי שלמה מרדומסק אומר, שאדם בא לבקש על יהודי, אסור לו להתבייש מהשם. כשאתה בבקש על עצמך, כי אני עומד על פתח. אבל כשאתה בא אל השם לבקש על מישהו אחר, ויסר משה את המסווה מעל פניו, בבואו לדבר איתו. אין בושה. כשאתה בא לדבר על יהודי אחר, השם, איך אתה נותן לו לסבול השם? איך אתה נותן לו לסבול זה? מה זה יהודי? זה בן שלך. איך אתה נותן לו ככה לסבול? מה? תראה איזה לב יש לו, תראה מה עשה, תראה איזה זה, תראה זה. אתה בא לבקש על עצמך, כי אני עומד על פתח, לא מגיע לי, מי אני בכלל. אתה בבקש על אחרים, או בעוז. אז הוא אומר, רב שלמה מרדום, מפני מה זכה משה למאור פנים? היה מתענח על כבודם של ישראל, תראה ריבונו של עולם, איך הוא סובל משלום בית, תראה. תראה מה זה, ריבונו של עולם, איך אתה לא נותן ליהודי ככה לסבול משלום בית? איך אתה לא מכניס לו? אהבה ואחווה, שלום ורעות, השם, איך? ואיך הוא יכול לעבוד לך ככה, יהודי הזה, מסכן הזה? נקרא מתענח על כבודם של ישראל. לא על כבוד השם, על כבודם של ישראל. כבוד של עם ישראל. איך יהודי ככה יעבוד אותך, השם? איך? הוא אומר הרב, ועל זה אמר משה, אנוכי עומד בין השם וביניכם. רצה לומר, כל עצמותי, זה רק בין השם וביניכם, לעשות שלום ביניכם לבין השם. איך אומרים? השם רב איתכם, התקוטט איתכם, אני התפקיד שלי לעשות שלום. לעשות פשרה בינך לבין השם, תראה, זה התפקיד שלי, אומר משה רבי. אנוכי עומד בין השם וביניכם. אתה עושה עבירות, השם מתרגז עליך, אני צריך לבוא לשם, מה עשה כבר? דחילה כשם, מה עשה כבר? מסכן, מה? צריך רע, מלאכים הורדת מהשמיים, חטאו, מה אתה רוצה השם? מלאכים, הורדת מהשמיים, התגשמו, נהיו חוטאים. אז אתה רוצה שהקטנצ'יק הזה, היהודי הזה, לא יחטא? מה אתה רוצה השם? איך רבי לוי יצחק ברדיצ'ב, עליו השלום היה אומר? אומר רבי לוי יצחק ברדיצ'ב, מי זה נקרא סנגור טוב? מי זה סנגור טוב? מי שכל, כל הראיות נגדו, ואתה מוציא אותו מחבל התלייה. יש DNA נגדו, יש עדים, יש מצלמות, ראו אותו, יש... ובא איזה עורך דין עושה שם איזה ש... גבו ראיות שלא כדין. השוטר לא יקריא לו את הזכויות, אתה יודע? ותל לו את המשפט השופט, מה, על זה עורך דין. הוא אומר, אבל יצחק ברדיצ'ב, זה עורך דין. הוא אומר, זה אני, עורך דין, אומר, אני באתי לעורך דין. ככה אתה חוטאים? מה אתה רוצה ממנו, מה? איך אומר אליהו הנביא לשם? אתה הסיבות את ליבה מחורנית. אתה יודע למה הם ככה השם? אתה גרמת להם להיות ככה השם. היית מביא להם איזה נביא, היית מביא להם איזה בית מקדש, איזה נס אחד היורד יש מהשמיים,
כולם היו חוזרים. זה טלפון נאבד לו, כל החיים לא שומר שבת. כל החיים. טלפון נאבד לו, חזר לו הטלפון. אמר לי, הרב, אני שומר שבת, זהו. כמה דרשות הייתי צריך לדבר איתו בשמור שבת. טלפון אחד נאבד לו, חזר לו, זהו זה. הוא שומר שבת. נו, אדם צריך איזה ניתוח, שם יעשה לו נס, לא צריך ניתוח. הוא לא ישמור שבת? מה אתה ישמור שבת, מה זה? זה מה שאומר לי, אני ולקדוש ברוך הוא, אתה הסיבות, אני בא מחורני את השם. חזל אומרים, בלי הפסוק הזה, רשי כותב, לא היה לנו סיכוי לעמוד בדין. לא היה לנו סיכוי. אבל השם רוצה גם בתחום צומצם שלנו. אדם רואה, אשתו לא בסדר, רואה, השכן לא בסדר, אני השם, אני השם. מסכן השכן, הוא, אני השם, מה אני? הרמי שבא מיוחד לתפילה, גם אשתו תבוא מורחה בלילה? כן, כן, כן. כן. ולכן כתיב וחנותי את אשר אחון, אומר רבי שלמה מרדומסק, אף על פי שאינו הגון, ורחמתי את אשר רחם אף על פי שאינו כדאי. לימדתנו התורה, כשאדם מתפלל לחברו, אף על פי שהמתפלל אינו הגון. רואה איזה מישהו, כואב לך עליו, בוא נעשה עולם. אתה לא הגון בעצמך. עכשיו אני מקבל את כל התפילות שלך. מי אינו הגון, אומר רב שלמה מרדומסק, וחנותי את אשר אחון. אתה זה שמתפלל על מישהו אחר, כואב לך הלב עליו. אפילו שאתה לא ראוי, לא הגון. אני אקבל את התפילות שלך עכשיו. למה? אכפת לך ממנו אתה. אכפת לך מעוד בן של הקדוש ברוך הוא. הזוהר הקדוש אומר, כשאתה נותן ליהודי קצת אמונה, קצת, רבי נחמן אומר, כחוט השערה, כחוט השערה, לא מה שנתת לו להיות חרדי עכשיו. חוט השערה. בהא התייקיר שמה דקודשה ברכו יתיר מכולה. עשית כבוד לשם יותר מכל דבר אחר בעולם. אין כבוד שיכולת לעשות לשם יותר מזה. אין. אין. נתת לו כחוט השערה, משהו לשם. משהו לקדוש ברכו. תעשה משהו לקדוש ברכו. הוא אומר, אין כבוד יותר גדול שאתה יכול לעשות להשם מזה. אין. יש לך איזה בן, איזה אח, איזה... אתה מה, משהו קטן, תעשה, תראה, אתה צדיק, אתה לבן, יהיה כמוך, אתה אומר לו. אתה לא בא אליו בהתנשאות, אתה חילוני, מסכן, מה ילך? אתה צדיק, אתה לבן, יהיה כמוך פעם. רק תיקח משהו קטן, תעשה, תראה. אתה יודע מה זה, השם ישמח בך, איזה הצלחה יהיה לך. איזה ברכה יהיה לך. אז אומר רב שלמה מרדומסק, ואף על פי שזה האיש המתפלל אינו הגון, ורחמתי את אשר רחם, אף על פי כי נקובל כל תפילתו למעלה, לרצון, לבני בעל הרחמים. למה? אכפת לך מהנשמה הזאת, אכפת לך מנה. כואב לך עליה. מפריע לך. ולא משנה, אתה הגון, לא הגון, אני אקבל אותך, אומר השם. אקבל אותך. לכן, לכן אומר בלוי יצחק ברדיצ'וב, כשאדם לא רוצה חס ושלום להטיח באחרים, לא רוצה להסתכל עליהם בהתנשאות, רוצה להסתכל עליהם, אני הצדיק והוא הרשע, חס וחלילה, אבל חס וחלילה. אין דבר כזה בעולם, דור לכם. כל אדם בעולם יהיה גדול ממך. כאשר תתבייש מכל אדם ותתפחד ממנו ומן החטא, אז תשריע עליך רוח השכינה. שכינה לא תבוא לך, תדע את כל התורה בעל פה. לא תדע לך. כשאתה תראה בן אדם להתבייש ממנו, זה בן של הקדוש ברוך הוא זה. בייש ממנו, שאני לא אצער אותו, שאני לא אפגע בו. תתבייש ממנו, תתפחד, מה תתפחד? לא אצער אותו, השם. אז תשרי עליך רוח השכינה. בחיים שכינה לא תשרי עליך. תראה את גיסך,
לא דתי. בייש בנו, שאתה סתכל עליו, אתה מוריד את העיניים, בייש. בייש. אתה צדיק אתה, אתה יש לך לב זהב אתה. הלוואי כולנו נהיה כמוך. מאור שמח. רבי שמחה מדווינס כותב, פרשת כי תצא, אחרי חטא העגל, כך הוא כותב, מאור שמח. אחרי חטא העגל אין לנו רשות ליהודי, לסנוע אף יהודי, אפילו הרשע הגדול ביותר בעולם. כל מה שהתיר התורה לסנוע מי שיש לו עבירות, זה לפני חטא העגל. אומר, אחרי חטא העגל, אחרי שעם ישראל חטאו בעגל, אין לנו שום רשות בעולם לסנוע אף יהודי. מאור שמח כותב את זה פרשת כי תצא, כי תראה חמור רובץ תחת מסעו. אומר, פרשת משפטים כתוב חמור סולחה. פרשת כי תצא כתוב חמור סתם, למה? כי אחרי חטא העגל אין שונא כבר, מי שרואה בו דבר עבירה מצווה לשנוא אותו. אין את זה כבר, התבטל בתורה, הוא אומר. למה חטאנו בעגל? אז אחרי שחטאנו, מי אנחנו שנבוא נשנא אחרים? מי אנחנו נשנא אחרים? קשות עצמך, אחר כך קשות אחרים. אין רשות לשנוא, אומר. אין. אומר, הוא שמח. לפחות בחיק המשפחה שלך. אחד מסכן אצלנו, חזר בתשובה, אומר, איפה אשתי, איפה הילדים, כל הבית טלוויזיות, אני בש. בא לקידוש, כולם עם טלוויזיות יושבים. בסדר, השם רוצה שתסבול בשבת, אין מה לעשות. לך לחדר, תשב בחדר. קח ספר, תשב בחדר. תליק לך, או קטן בחדר, תשב שם. אין מה לעשות. השם רוצה שאתה תסבול. למה השם רוצה שאתה נסבול? 40 שנה עשתה לו צרות. בוא נראה אותך קצת, תסבול. תסבול קצת למען השבת עכשיו. היום, מה עושה? לא דבר עליהם מילים, מילה אחת רעה, אין מה לעשות. תחזרו בתשובה כולם. פלל עליהם, אתה תתחזק, תשתנה, תהיה יהודי טוב, כולם יחזרו בתשובה. כולם יחזרו בתשובה. שבזמן שאדם יתעלה, כל הבריאה כולה מתעלה עמו. אתה תעלה למעלה, הכל יעלה איתך. הכל יעלה איתך. ולכן כותר רבי לוי יצחק ברדיצ'ו, כשתרצה לעלות את עם ישראל לאיזה מדרגה, היא לפקודיהם, לשון חיסרון, כמו שכתוב היפקד מקום דוד, שידע באמת החיסרון שלו, שעדיין לא השיג כלל עבודת הבורא ברוך. אתה רוצה להרים יהודי? תסתכל על עצמך, אני מלא, מלא עבירות, מלא. תסתכל על החסרונות שלך, תראה איך אתה מרים יהודי אחר. איך אתה מרים אותו. אתה רוצה להרים יהודי? אומר בלוי יצחק ברדיצ'ו? בפקודיהם. מה זה פקודיהם? חסרונות. ראש עולם, איך אני מתרגז שאין אוכל בבית? וואי, וואי, איזה בושה. אני רב על אוכל. איזה בושה. היה אצלי יהודי מוצאי שבת בשלום בית. למה? אשתו לא הכינה סלט כרוב בליל שבת. כרוב אדום. הוא אוהב כרוב אדום. כן. לא, הכינה לו כרוב אדום. מסכן. למה מסכן? כי הוא ממורמר בחיים, הוא מוציא את זה על הכרוב. אבל זה לא בגלל הכרוב, יש לו מרמור. הוא ממורמר, רע לו בחיים. אז על מה הוא יוציא את זה? הוא יוציא את זה על הכרוב. למה אין כרוב אדום? למה אין כרוב אדום? אבל היא אומר לי, אבל היא יודעת שאני אוהב כרוב אדום. כן? איזה בושה. איזה בושה. אדם הורס שולחן שבת בשביל כרוב אדום. זה כולנו כאלה. אתם צוחקים. אחד הורס את השבת בגלל נעלי בית, שהוא לא מוצא, ואחד הורס את השבת בגלל הילד שלו שעשה צרות בבית כנסת, ואחד הורס את השבת כי אשתו לא פרחה את השולחן מזמן. כל אחד איתנו כזה, כל אחד יש לו את הנקודת שבירה שלו, מה נו? כולנו בושה וחרפה, מה זה? כל אחד יסתכל על מה הוא הורס את השולחן שבת שלו, על מה? הוא הרס על כרוב אדום, אתה על מה אתה הורס? מה המחיר שלך אתה?
לא, לאחד יש לו מחיר, כל אחד שלו את המטבע שלו. הרסת את השבת, הרסת, על מה הרסת? על מה הרסת? פתאום אשתו אמרה לו, איזה מילה, יאללה, תעצבן. אה? ואת אומרת לי, ליד הילדים, יאללה, פרצופים כל השבת. פרצופים, זהו, אין, לא מדבר. אחת אמרה לי, הרב, אני שונא את השבתות. דתייה, אתה יודע למה? לי כל שבת שבא, מלחמות, אין. ברוגזים, אין הנאה. עדיף יום חול, עדיף יום חול. אנחנו דתיים, אנחנו, על מה עושים את השולחן שבת? כל אחד יסתכל על עצמו, מה אני עושה? יסתכל בשפלותו, זה שפל אני השם, על מה אני הורס לך את השבת? על מה? יד שלו בא מוכר לבית הכנסת, יאללה, הרס את השולחן שבת בבוקר, איזה ילדים, מה את צריכים כאלה? מה גידלתי אתכם? זה הכל בלי אמא שלכם, מפנקת אתכם, אמא שלי הייתה זרקת אותי מהמיטה. והיא אומרת לו, מה אתה רוצה מני? מה אתה כאלה? אני אין על המיריב. על מה זה? מידות רעות. אתה לא רוצה להגיד, הפסולת שלי. הילד בא מאוחר, אני הפסולת, אני הבעתי. אני הבעתי. אם אני הייתי אוהב את התפילה, הילד גם אוהב את התפילה. פסולת לך, פסול לך. קח את הפסולת. תהיה עשיר. עושר רוחני אליך, איזה עשיר, שמח בחלקו. אתה תהיה שמח תמיד אתה. אחד שאל, מי שבר את הכוס הזאת? אני שברתי, לא שברת, אני שברתי. מי התקלח לו סידר טמבה? אני. אני, הכל אני. אין פסולת בעולם שלא שייכת לי, אני הכל. איזה. איזה חיים יפים יהיו לך. איזה איש שמח אתה תהיה. איזה איש שמח. לא זורק בוץ על אף אחד. אז בגלל השותף הזה העסק לא מצליח. בגללי העסק לא מצליח. מה זה? בגללי העסק לא מצליח. מה בגללי? אני הבעתי. יונה בן אמיתי נמצא בספינה, כולם עובדי עבודה זרה. כולם זה, להטאבים שמה. הוא אומר להם, אתם יודעים למה הולכים לטבע? אני אשם, לא אתם, אתם צדיקים, אני אשם. אני הורס לכם את הספינה, תזרקו אותי לים. תזרקו אותי לים, הכל יהיה לכם טוב, תזרקו אותי. שבחות בבית, הוא אומר לי, שתורק אני אשם, די לך. אני אביא לך סבל לחיים, אני עושה לך את כל הסבל בחיים. אני, מסכנה, בזכותי, תקבלי עולם הבא. את הגיהנום שלך קיבלת פה. זכותי, קראתי לה. אני רק רע מביא, מה אני עושה לך? תראה איזה עשיר אתה תהיה, אומר רבי נחמן. איזה עשיר אתה תהיה. איזה שמח בחלקו אתה תהיה. אני, כל אני. כן, רבותיי, אומר רבי לוי יצחק ברדיצ'וב, אתה רוצה להרים יהודי? תראה את החסרונות שלך, אתה. תראה איך אתה מתקוטט על אוכל. איך אתה רב, אין לך נעלי בית, איך אתה רב. איך אתה מתקוטט בבית, איך אתה צועק. סיום אחד מצלמה, תסתכל עליך אחר כך. וואי, וואי, וואי. זה אני, תראה. איך אני עובר ליד הכיור 100 פעמים? לא עושה כלים. איזה אכזר אני. איזה אכזר אני. אם הייתה פה אלמנה, הייתי עושה לה מהר את הכלים. מה יש, אלמנה? אם זה אשתי לא נורא שיקב לה אגב. אז שהיא תעשה את הכלים. אברהם אבינו רחץ רגליים של ערבים, את הכלים הוא לא רחץ. את הציפורניים של ערבים הוא רחץ. לקח רגליים של ערבים שיפשף להם אותם. רק לשרת אחרים. אז את הכוס שהוא שתה הוא לא רחץ? את הצלחת שהוא אכל הוא לא רחץ? בטח שהוא רחץ. מתי נהיה אברהם אבינו השם? מתי נהיה קצת כמו אברהם, שטוף את הכלים? מתי? מתי?
מתי אני אהיה קצת כמו יצחק אבינו, מתי השם? קצת אני אהיה קצת, עם חסד. עם רחמנות בלב, מתי יצא לי אכזריות? אז אני אלך איתן נחרות לזה? אני אלך יצחק על זה? אתה רוצה להרים את עם ישראל, תראה את השפלות שלך. אומר רבי לוי יצחק בדיצ'ה. איזה שפלות, אתה רוצה להרים את אשתך בעיניך, תסתכל על, על החסרונות שלך. על הכישלונות שלך תסתכל. איזה חשדן אתה, איזה זה אתה. זה עין רעה, איך אתה מקנה במצליח דרכו, אתה רואה מישהו מצליח, תסתכל עליו בעין רעה, למה? למה אני כזה רע, למה? ואני אבוא נותן ביקורת למישהו, אני? אני אתן ביקורת? אוי ואבוי לי. אוי ואבוי לי. אז אומר בלבי יצחק ברדיצ'ב, כן, וזה הרמז, ונתנו איש כופר נפשו להשם. כופר לשון דבקות, וחפרת אותו מבית ומחוץ. מתי אתה דבוק בשם? בפקוד אותם. כשיודע חסרונותיו, אז הוא דבוק בשם. מתי אתה דבוק בשם? אני, זה פי אלף ממני הזה. החוטא הזה פי אלף ממני צדיק, פי אלף. פי אלף ממני הוא. מי אני בכלל? הוא עושה בגלוי, אני עושה בסתר, זה יותר חמור. זה חמור. עושה עין של מעלה, אינו רואה. מה אומרת? שהתורה החמירה בגנב יותר מגזלן, למה? עושה עין של מעלה, אינו רואה. השם יעזור בעזרת השם. נזכיר להיות קצת ממשה רבנו, להיות עם המרעים. כשרבנו מת, אמר לו, השם יתייצב לי עם מרעים. אומר המדרש, לא נגד המרעים. עם החוטים הוא. הוא הולך לעזור לחוטים. מדעים פועלי אבן, אומר תנחומה ואת חנן. עם הפועלי אבן. אלה שעושים עבירות, אני אלך להיות איתם, לדבר עליהם טוב. זה משה רבנו. השם יעזור, שנהיה כאלה בעזרת השם. שיר אחד לא עשינו היום, רוצים שיר? טוב, לא נורא, שרה פעם אחרת.